יושב ראש הכנסת ראובן ריבלין יעלה עכשיו את המשואה הראשונה לכבוד יום העצמאות. The Speaker of the Knesset is now being honored to kindle the torch marking Israel's 62nd Independence Day. אני, ראובן ריבלין, בן יוסף יואל ורחל, זיכרונם לברכה, ירושלמי בן ירושלמים, מזה 7 דורות, נצר לתלמידי הגאון מווילנה אשר עלו לירושלים בשנת תק"ע שנת קה, הלוא היא 1809, ולראשוני היוצאים מן החומות. יושב ראש הכנסת ה-18 מתכבד להדליק משואה זו של יום העצמאות ה-62 למדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו, לכבוד ירושלים, בירת ישראל השלמה, הששה בקיבוץ בניה לתוכה, שרחובותיה מלאים ילדים וילדות משחקים. לכבוד בוניה של ירושלים, בגילו ובטלביה, בהר חומה ובבקע, בעיר דוד ובקטמון, ברמת שלמה ובממילה. לכבוד מיישבי הארץ, מרמת הגולן ועד חולות חלוצה, ובהם גם בני גוש קטיף, ששוב עוברים חלוצים לפני המחנה ביתד, במשכיות, באריאל ובכל חבלי הארץ. לכבוד גיבורי החיל, נוטפים תללי נעורים עבריים, משדרות ומגוש עציון, מבית השיטה ומגבעת היובל, מגש הכסף שעליו ניתנה וניתנת לנו חירותנו. לכבוד גלעד שליט ושאר נעדרי צה"ל שעדיין לא שבו מן המשימה שאליה יצאו בשליחותנו. לכבוד מפילי החומות שבינינו, החלוצים החברתיים, הקיבוצים העירוניים, הגרעינים התורניים, תנועות הנוער והמחנכים, ולתפארת מדינת ישראל. עכשיו, כאשר יושב ראש הכנסת ישוב אל מקומו בשולי הרחבה, יועלו כאן בהר הרצל 12 המשואות המסורתיות